זה עושה לי טוב, למה זה עושה לי טוב? כי אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה? כי זה עושה לי טוב, למה זה עושה לי טוב? כי אני רוצה את זה, בסדר? לא, לא הגענו לשום מקום. או למה אני לא רוצה את זה? כי זה עושה לי רע. למה זה עושה לי רע? כי אני לא רוצה את זה. למה זה לא רוצה? זה עושה לי רע. כי לא הגענו לשום מקום, בסדר? אז מה עושים? אתה לוקח צעד אחד אחור יותר פנימה. למה אני... למה זה עושה לי רע ואני לא רוצה את זה? במקום... אתה מנת? במקום לשאול... בוא נלך על הטוב. למה זה עושה לי טוב ואני רוצה את זה? כאילו, תקיף בעיגול, תיכנס אחד פנימה. מה גורם לי בכלל לרצות דברים? תלך כאילו אחד יותר פנימה. מה גורם לי בכלל לרצות דברים? תגיד, כי אני חושב שהם טובים. מה בכלל יוצר אצלי את המחשבה על משהו, כאילו, מה בכלל יוצר אצלי את ההפרדה בין טוב לרע? מה בכלל יוצר אצלי את ההפרדה בין רוצה ללא רוצה? לפני למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מה בכלל מאפשר לי לרצות? מה בכלל מניע אותי לרצות? עכשיו, אתה יכול להגיד מה מניע אותי לרצות? כמה אני חושב שזה טוב ושזה רע? תשובה. האם אתה חושב, תראה, אם אתה מנסה לעבוד על עצמך ולהטיש את עצמך, זה עניין אחד. אבל אם אתה באמת מנסה להבין, אתה צריך לשאול את עצמך, מה יותר אמת עבורך? אני רוצה את זה כי זה עושה לי טוב, או זה עושה לי טוב כי אני רוצה את זה, או שהם שווים. מה יותר אמת בעיניך? שהם שווים, או שאחד קודם לשני? אתה הבנת? אתה יכול להגיד, או לא יודע, עוד פעם. מה בעיניך יותר אמיתי? אני רוצה דברים כי הם עושים לי טוב, או דברים עושים לי טוב כי אני רוצה אותם, או אני רוצה דברים שעושים לי טוב וזה אותו דבר. כאילו, האם אתה חושב שזה אותו דבר, או שאחד קדם השני? אז קודם כל, תתבונן בזה, ואז יכול להיות שתגיע למסקנה. שהם שווים, ואז אם הם שווים, אז אתה בעצם נכנס פנימה. למה בכלל דברים עושים לי טוב ואני רוצה אותם? או שאתה מגיע למסקנה שאחד קדם לשני. ואז אם אחד קדם לשני, אז פשוט תשאל, מה שאתה חושב שראשון? לא, אבל גם אם אחד קדם לשני, אז אני אמור לתת תשובה אחרת לשאלה השנייה. אם אתה חושב שאחד קדם לשני, נגיד, למה אני רוצה? כי זה עושה לי טוב. נניח, עכשיו, אם אתה חושב שזה אמת... כן, אז מה, למה זה עושה לי טוב? אז אתה תראה את התשובה אחרת, שלא קשורה לכי אני רוצה. אז זהו, מה התשובה אחרת? תשאל, מה גורם לי לחשוב שדברים טובים? תשאל, מה זה טוב עבורי? מה הוא טוב עבורי? חוץ מהרצון, אני לא מצליח להעלות למה זה טוב עבורי. אתה לא יכול לחזור לרצון. כי אמרנו שאתה חושב שהרצון תלוי בטוב. נכון, אז מה התשובה אחרת שאני יכול להעלות? אתה רוצה שאתה תחלט טיפים כזה? כאילו, מה התשובה? התשובה היא שאתה חושב טוב על דברים שאתה רואה במתרונות. אתה חושב רע, לא יש תורם לו חסרונות. יתרונות, מה זה יתרונות? מה זה יתרונות? מה זה יתרונות? עכשיו, אתה יכול להגיד יתרונות, זה דברים שאני רוצה. בדיוק. לא, אבל זה לא בכך. יתרונות, האם באופן אובייקטיבי יש ממש יתרונות או חסרונות? לא. לא נכון, באופן אובייקטיבי, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. מה המהות של יתרון? מה המהות? אתה לא באמת חושב את זה, אתה באמת חושב את זה? אם זה לא קשור אליי, בוודאי שזה... אתה צריך ללכת אחד אחורה. אתה צריך ללכת אחד אחורה. מה בכלל גורם לי להבדיל בין דבר לדבר? לך פנימה יותר. מה בכלל גורם לי להבדיל בין יתרונות לחסרונות, בין טוב לרע? לא למה אני חושב שזה טוב וזה רע. מה בכלל גורם לי שיהיה לי הבדלה בין טוב לרע? הבדלה בין טוב לרע? עצם ההבדלה, מה זאת אומרת? השאלה היא לא למה אני חושב שזה טוב וזה רע. השאלה היא, למה אני בכלל, יש אצלי מושג של טוב ורע? האם באופן אובייקטיבי יש טוב ורע? לא. אז מאיפה בא לך לראש טוב ורע? מהרצון. מה? מהרצון. מאיפה בא הרצון? מהטוב ורע. יפה, באופן אובייקטיבי יש רצון וטוב ורע? כן. באופן אובייקטיבי? יש רצון וטוב ורע. המציאות מבחינתה, אכפת לה, משהו בכלל, אכפת לה רוצה, לא רוצה, טוב ורע. אין טוב ורע, יש מה קורה, קורה, מה שיש, יש, זהו. אתה צריך לחקור, תראה אם אתה מנסה סתם מה שקורה אצלו, ושהוא שואל את עצמו שאלה נכונה, אין לו תשובה, ואז הוא נותן את התשובה לא נכונה כדי לא לברוח, כדי לא להישאר במקום של השאלה בלי תשובה. הוא שואל את עצמו למה מה שהוא עושה לי טוב ולא רע. אז אין לו תשובה, ואז כדי לא להקיש רע מזה שאין לו תשובה, הוא אומר, טוב, אז בוא נשקר את עצמי, נגיד כי אני רוצה או לא רוצה. למרות שזה לא אמר כלום, כי זה בעצם אומר את אותו דבר. משהו טוב בעיניי, אך ורק בגלל שאני רוצה אותו ויש לי אותו. אין סיבה אחרת. סגור? סגור. ומה הסיבה שמשהו אתה רוצה אותו? כי זה טוב. טוב, זאת התשובה שלך?
תשובה מפגרת. זאת התשובה שלי כרגע. אוקיי. אז זה משהו, אתה חושב שהיא עונה לשאלה? לא. אז אל תענה אותה. תגיד לא יודע. למה יש משהו שאתה רוצה אותו ולא משהו אחר? תגיד לא יודע, אל תשקר את עצמך. אל תהיה טיפש שקר מה אתה עובד על עצמך. אתה כאילו מרמה את עצמך. כל החיים. וכמו אחד נגיד, היה לו... היה בכותב. היה לו קר. היה לו חתיכת בד. אז הוא החליט, אז הוא התכסה איתה. ואז היה לו קר, אז הוא אמר, בצד שני הוא אמר, טוב טוב, אז אם קר לי פה, אני אעביר את זה לפה. התכסה בצד שני. וזה אותו דבר, כי בסוף ככה בכל מקרה, אתה תורכה את אותו כמות קור. אתה כאילו מרמה את עצמך. אתה כאילו נכנס ללופ עם עצמך. קודם כל, על ידי שאתה, אני מבין את הקושי של הדבר. קודם כל, על ידי שאתה לא משקר את עצמך. עדיף שתגיד, אין לי מושג למה אני רוצה ולא את זה ולא את זה, בסוף שתגיד, טוב, למה אני רוצה את זה? כי זה עשה לי טוב וזה עשה לי רע. אתה מבין את הכוונה? למה אני רוצה את זה ולא את זה? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? אני הבנתי, כאילו איזה מילה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? שתשובה למה אני רוצה את זה לא יכול להיות טוב, כי זה טוב. למה אני רוצה דווקא את זה ולא את אחרת? עדיף שתגיד לא יודע, אין לי מושג, יותר מאשר שאני אתן תשובות לא נכונות. ומה? עכשיו תשאל את השאלה מחדש, מה השאלה? למה אני רוצה את הדבר הזה ולא את הדבר הזה? תשובה, אתה צריך לשאול את עצמך שאלה יותר עמוקה. למה אני בכלל רוצה? נכון. ולמה אני בכלל רוצה? זה עושה לי טוב. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. כי אתם עובדים. למה אני בכלל רוצה או לא רוצה? כי אני מבדיל. טוב, עכשיו אתה גם מדקלם את התשובות. לא, לא, אני מבדיל בין הצורות, ולכן אני רוצה... באמת? מה, רגע, רגע, באמת בגלל שאתה מבדיל בין כיסא לרצפה, זה אומרים לך לרצות את הכיסאות הרצפה? גם את זה וגם את זה. אתה באמת מבין שבגלל שאתה מבדיל אתה רוצה? לא, בגלל שאני מבדיל אני חווה חסרונות. אתה חייב לרצות משהו? לא, בגלל שאני מבדיל אני חווה יתרונות וחסרונות. וזה גורם לי בשלב כלשהו לרצות. באמת? מה, בגלל שאתה מבדיל אתה רואה יתרונות וחסרונות? כן. למה? מה, אי אפשר להבדיל בין צבעים בלי שיהיה יתרונות וחסרונות בצבעים? אתה לא יכול להגיד זה שחור זה לבן, ואם הוא טוב לי באותו מידה, מה אין אפשרות? אבל מאיפה בא יתרונות וחסרונות? אז מה שאני גיליתי זה שאני רוצה שלמות. למה אני רוצה שלמות? יש שלמות מעניינת, אבל אני רוצה שלמות. בגלל שאני רוצה שלמות, שום דבר לא מושלם. כי מה לעשות, שאני מבדיל מדבר לדבר, ולכן שום דבר לא מושלם, כי בכל דבר אין את ההפך שלו. אוקיי. איך יצאתי מהלופ? אמרתי לעצמי, למה אתה רוצה שלמות? כי אתה רואה שם חיסרון, אבל מי אמר לך ששם בכלל שונה מפה? אולי זה אותו דבר. למה אתה רוצה משהו אחר? כי אתה אומר שהוא שונה. הרי אם לא היית חושב שזה שונה מזה, לא היית יכול לרצות משהו בכלל. עכשיו, אתה צריך לשאול אותך, גם מי אמר שזה שונה? טוב, מה זה מי אמר שזה שונה? זה שונה. אבל מי אמר שזה שונה? למה אני בכלל חושב שזה שונה? כאילו יותר עמוק, למה אני בכלל מבדיל מדבר לדבר? ואז אתה מגיע למסקנה שאתה פשוט בטוח שיש מדבר לדבר לדבר. ואז אתה צריך לבדוק את האופציה הלא הגיונית. שאין יותר מדבר לדבר. נכון. ואז אם אתה בודק אותה ברצינות, אז באמת אין שום שאלה. אז אתה מגלה שבאמת אין הבדל ואין שום שאלה. זה כאילו שלב כזה תוקע קצת. זה השלב האחרון הכי משחרר. לא, אבל איך זה כאילו... חוץ מאשר לדקלם לעצמי שאולי באמת אין הבדל, אבל איך זה... כך סתם דוגמה. כן. איך מתרגלים את האין הבדל? איך הדוגמה קטנה? כך שני דברים שנראים לך שיש הבדל. לדוגמה, אתה מבדיל בין לשבת בשבת בבית ללשבת לנסוע בשבת לטייל. כך שני דברים שנראה לך שיש הבדל. ותגיד רגע, מי אמר שיש הבדל? אולי זה בכלל אותו דבר. מאיזה בחינה? כל הבחינות. מה זה מכל הבחינות? למה אתה חושב שיש הבדל? מקום פיזי זה כל הבחינות אותו דבר? זה מקום אחד, זה מקום שני, זה אותו דבר? אולי זה אותו דבר. מה זה אותו דבר? אותו הדבר. אבל זה לא אותה חוויה, מה זה אותו דבר? אותה חוויה. אולי זה לא אותה חוויה, או עבורך כרגע זה לא אותה חוויה? כרגע עבורי לא אותה חוויה. הנה, התקדמנו. לא, אבל זה כאילו נראה כמו איזה רמות עצמי. אתה שואל, למה עבורי? לא, אני אמור זה רמות עצמי. אתה צודק, אתה צודק. את האמת, כן. יש בספר להיות עולים כתוב, אם אתה רוצה להיות בטוח עם משהו נכון, פשוט נסה לשקר להגיד שהוא לא נכון. אתה לא אמור לחיות מתוך רמות עצמי, אתה אמור לבדוק עד הסוף, גם כולל לשקר. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? אני מבין
שאם אני מספיק פסיכי, אז אני בסוף אבין שזה אותו דבר. אתה לא תבין שזה אותו דבר. אתה לא תבין שזה שונה. בקיצור, התשובה לשאלה למה אתה רוצה את זה ולא את זה, היא מסתדרת ב...